ערב טוב בעלי הבית ולכל האורחים. בהתחלה עוד לא ברור לנו הזמן המדויק, התאריך, אני זרקתי לו עניין של ט"ו בשבט. אבל ט"ו בשבט עבר חלף, אנחנו כבר נמצאים קרוב לפורים. יש הלכה בשולחן ערוך, מלקוחה מהתלמוד. 30 יום לפני חג, מתחילים כבר ללמוד את הלכות החג, להתכונן. 30 יום. ואנחנו כבר נמצאים הרבה פחות. אז רציתי לקחת נושא שכולכם מכירים אותו, כולנו מכירים אותו, עוד מגן הילדים. אני חושב שהספר, הנושא, הסיפור, הכי, מכל ההיסטוריה היהודית, זה פורים. אקשן של כל הילדים. זה מתחפש לאסתר, ואיזה תופס הווי רציני מאוד בגן הילדים וגם בית הספר. גם בחיי המשפחה, גם בחיי החברה. פורים. כך שאין מן הצורך לתת הרבה הקדמות. אבל אני רוצה לחשוף דווקא את אותה מגילה שכל כך מוכרת לכולם, מזווית ראייה אחרת לגמרי. אחרת לגמרי. אדר זה החודש האחרון של השנה. בלוח העברי זה מתחיל מניסן. זמן יציאת מצרים, שם מתחיל היומן היהודי לתקתק. אז יצאנו ב-14 בניסן. השם הזה ניסן, אגב, הוא מיובא. בכל התנ"ך, כמעט בכל, החודשים הם לפי מספרים. החודש הראשון, החודש השני, החודש השלישי וכדומה. אין לחודשים שמות. רק מספרים. השמות באו אחרי גלות בבל. אין לא מילים עבריות בכלל. שמות של החודשים עלו איתנו עם תחילת בניין הבית השני. כלומר מבבל. ניסן הוא הראשון, אדר הוא האחרון. ב-14 בניסן החג הראשון. פסח, יציאת מצרים. היום עם כל הסדר היפה זה די רדוד. בזמן שהיה בית המקדש פסח היה פסח. באו מיליונים מכל ארץ ישראל עולים לרגל. וכל אחד בא, על יד הכותל היו חנויות. ומכרו טלאים, טלה. זהו כבש או עז צעיר, שאותו הקריבו לקורבן פסח, ואותו אכלו בליל הסדר. מי שרצה, הביא אותו בכפר שלו, את הכבש. מי שרצה, קנה שם בחנויות. וירושלים התמלאה, התמלאה עד בלי די. והכל נעשה עם שירה. גם בבית המקדש הקריבו את קורבן הפסח, כל הקהל שר, כל המאות אלפים. וגם בלילה, בליל הסדר, סופר בתלמוד, הגגות כמעט עפו מהשירה. שירה בוקעת, שירה של כולם, כל מקום ש... כך שליל הסדר, חג הפסח היה זמן מאוד מאוד מיוחד, מאוד מאוד שמח. החודש האחרון, חודש מספר 12, זה חודש אדר. ב-14 בו גם פורים. אצלנו בירושלים זה ב-15. אבל בכל העולם, כולל צהלה, זה ב-14.
אז כולנו חוגים את הפורים. את חודש האחרון וחודש. הראשון מכונה ניסן, כתוב על שם הנס שהיה בו. הנס של מכת בכורות, המכה האחרונה בסדרת המכות שפרעה קיבל, ניסן. חודש אדר שוב מסיים גם בנס של פורים. אנחנו נבחין קודם כל כמבוא בין שני סוגי הניסים. הניסים מתחלקים דס גלוי, כמו דם, תפרדיה, קינים שהיה במצרים, תרום היציאה, ונס נסתר. נס נסתר פרושו שהוא יכול להיות מוסבר בצורות שונות. פוליטיקה, אהבה, שנאה, קינה, מלחמה, רומן, בקיצור. זה נס פורים. הספר היחיד בכל התנך שלא מוזכר שמו של אלוקים בכלל, מגילת אסתר. לכן היא נקראת אסתר, מתוך רמז לאסתר. נס נסתר. פרושו אין שום משהו דרמטי, רואים, כוזרים, הכל מתרחש זורם, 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 ורק כשאתה קורא את הכל אחד היחד, החוטים מתחברים אחד לשני. אחד מתחברים. אבל שוב, אחד המשותף. היינו במצרים, שפרעה רצה לחלותנו. כל הבן הילוד, היורה תשליחו. כולנו מכירים את הביטוי, הפתרון, הסופי של בעיית היהודים, מה שקוראים ואנזה, שכונה בברלין. אבל זה היה הראשון שעשה פרעה. התחלת ספר שמות מתחילה, מה יהיה? פן ירבה. צריכים לחסל אותם. ואז פרעה מחליט, כל הבן הילוד יש לו הולדה, יגמרו כולם. החג האחרון, פורים, אותו דבר. קם המן להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער וזקן, טעם ונשים ביום אחד. בכל מדינות המלך אחשוורוש. כאן זה ספר שרציתי רק להראות לכם, לא ניכנס לפרטיו. זה יהודי שהיה הרבה שנים אסיר ציון וסימיר. הוא עשו ספר בכתב יד, שם לא היה לו שום ממצאים להדפיס. כל הספר כתוב בכתב יד, הוא עשה גם על כל התנך, כאן היהודי הזה. הנה כאן התמונה שלו, על כל התנך, תאריכים מדויקים, של כל אירוע שקרה, באיזה תאריך כרונולוגי זה היה, באיזה יום וכדומה, עבודת נמלים. הספר הזה, הוא מתייחס למגילת אסתר. כל מה שצויד וכל מה שכולכם מכירים היטב, בדיוק מתי ואיפה זה היה. תירוך דוקומנטרי מדויק. אני אתחיל כאן מהספר. הספר הזה, כמו הרבה ספרים, נכתבו עליו פירושים. הספר הזה כולל שני פירושים. פירוש אחד, יוסף לקח, שהתחבר לפני 400 שנה, על ידי רבי אליעזר אשכנזי שחי בטורקיה בעיר אזמיר לפני 400 שנה. פירוש שני, יש כאן צמוד של הגאון מווילנה שחי לפני 220 שנה באירופה, בליטא, בעיר וילנה. הגאון מווילנה שואב הרבה מפירושיו מהספר הזה של יוסיף לקח, שהוא כתב גם ספר על יציאת מצרים. ספר מאוד מפורסם, מעשה השם. שני הפירושים האלה עוסקים ברבדים סמויים של מה שמסתתר במילים הפשוטות של מגילת אסתר. כמו שאמרתי לכם, היא נכתבה בצורה פשוטה שגם ילד קטן יכול להבין אותה. אנחנו נשתדל לראות כמה פסוקים, כמה תמונות.
והיא מימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש 7:20 ומי המדינה. היא שאלה שואל, מה זה חשוב? זה חלק מהתנך. יש ספר היסטוריה של הפרסים? לא. והיא מימי אחשוורוש נתת נקודת ציון. למה אני צריך לדעת אם הוא מלך על 127 או רק על 82? זה כל כך חשוב. הן אספקט היסטורי ובוודאי אספקט יהודי. אומר לכם, כשאנחנו רוצים לתאר עוצמה, רוחמה של אדם, מהו? פקיד, מנהל מחלקה, ממם, ממפי, אוגדנר, מהו? הוא שולט על 127 מדינות. זה לא איש פשוט. איש חכם, עוצמתי, חזק. וזה חשוב לנו כדי לדעת, לדון את פעולותיו בהמשך. ב' אוסיף לכם. תראו, הזכרתי מקודם מה הלך להיות. להשמיד, להרוג ולאבד. מנער וזקן. טף אנשים ביום אחד. אויבים היו לנו הרבה, ולצערי יש לנו גם היום, שרצו ורוצים לשמיד אותם גם היום. אז כשאנחנו נקרא ביחד, בליל הסדר, והיא שעמדה לאבותינו ולנו שבכל דור ודור קמים עלינו לכלותינו, אז זה אמת. מי זה אמת? לא היה דור אחד שהיינו צריכים לספר, פעם היה איזה רשע, פעם איזה... יש תמיד מספיק, מספיק גם היום. הרי זה... אין הדעת תופסת את זה. אין הדעת תופסת. אדם איזה ראיסי אחד, שאומר בגלוי, אני רוצה לחצר בנת ישראל, ולא רק אומר דבר עושה, ולא רק עושה משקיע או נתק. אתם יודעים שלפרסים לנפט לחמם את הבתים בפרס? בקר שם מאוד? כי כל הכסף הולך איך להשמיד את ישראל. נו. והוא מתקבל בכל העולם. כל העולם. בעולם כביכול טולרנטי, סובלני, מנומס. אז תבינו איפה אנחנו נמצאים. טוב. לפרעה זה היה לוקח הרבה זמן. והרון לא אמר להרוג את היהודים. כל הבן הילנות היו עוד 20, 30, 70, 100 שנה גמרו היהודים. לאמן לא הייתה סבלנות כזאת. יום אחד בכל המדינות בצ'יק, בלי שיר יהודי אחד. יהודי אחד. הוא היה חכם. הוא לא צריך לבנות מחנות גזים, לא אושוויץ, לא טרבלינקה, לא כלום. לא צריך, חבל הזמן, חבל הכסף. כל אחד יערוג את השכנים שלו ויקח את הבית שלו, זה לא מספיק. אז יעשה בקליק. רבותיי, תדעו לכם, יותר מה שהרגו במחנות, הרגו בשטח. את הסבים שלי, גם מצד אבא שלי, גם מצד אמא שלי, לא הרגו גרמנים. הרגו השכנים שלהם הפולנים. השכנים, כשפתחו את הגוש הקומוניסטי, ביקשתי יום אחד מאבא שלי, זכרונו לברכה, בוא תיקח אותי, תראה לי איפה התאגר, הוא היה בית שלך. לא, אני לא יכול לדרוך על אדמה פולנית, היא רבויה בדם. אני לא יכול להסתכל על הפנים של פולק, כי הם הרגו את ההורים שלי, לא הגרמנים. אני לא יכול. לא פלס. זה מה שאנחנו לעשות למען. נשמע בבס כסף על רכבות, על מחנות, על גזים. ביום אחד יש מושג בחוק הבינלאומי. נקרא להוציא אדם מחוץ לחוק. כלומר, החוק לא מגן עליו. כלומר, אתה יכול לגזול אותו, לרצוח אותו, לשדוד אותו. לא ינקטו נגדך אמצעים. אם היטלר היה עושה את זה, לא נשאר יהודי אחד ביום אחד. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שישארו עוד יהודי. המן זה מה שהוא רצה לעשות.
לכן אנחנו קוראים שהוא שולט בכל העולם. 127 מדפני הודו עד קוש, הוא שולט בכל העולם. קצת לפני אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר מוקדון שולט בכל העולם. כבש את כל העולם. מהודו עד אנגליה. בגיל 30, ידוע אמרתו של אלכסנדר, כמה חבל שאין יותר מה לכבוש, כן? באיזה שנים מדובר? מה? אמן, באיזה שנים מדובר? מדובר על התחלת בניית הבית השני, כלומר, לפני 2500 שנה בערך. כן. זה היה כמה שנים אחרי שהזכיר לבנות את בית המקדש וצרו את הבנייה. אז באופן יותר מדויק זה יותר 2350. אבל לכן אמרת לך, כאן יש כל התאריכים המדויקים ויותר. ימים לפי שנים, ואם יתן לי קצת זמן, אני אתן לכם את התיארוך המדויק, כי שנים ופדשים. טוב, בואו נמשיך. אז אנחנו קוראים כאן כמבוא ישר, עם מי אנחנו מתעסקים? מלך גדול, חזק, חכם, אימפריה אדירה. מקיפה את כל העולם. הוא פותח עיר בירה חדשה. בברזיל פתחו לפני כמה שנים עיר בירה חדשה. כל ברזיל, הארץ הענקית, התהפכה, יש עיר בירה חדשה. חשבירוש פותח עיר בירה חדשה, והיא לכך עושים תקסים. חצי שנה, 180 יום, מזמינים את כל האחמים מכל מדינה ומדינה. כל האנשים החשובים, חברי כנסת, פרלמנטים, שרים, שופטים, מנהיגים כלכליים, מזמינים את כולם לבוא לחגיגה שנמשכת 180 יום. והשתייה כדת אין אונס. הכל הכל על חשבון הבית. הכל הכל. השתייה כדת כתוב בתלמוד, מסכת מגילה, יש מסכת שלמה, כל אדם קיבל יין לפי הגיל שלו. אתה בן 70, יין 70. את בת 32, יין בת 32. כל אחד קיבל. בתחו את כל ההוצאות. ואחר כך עשו עוד שבוע מיוחד לאנשי עיר הבירה. וכאן מגיעים לנקודה המרכזית של התחלת המגילה. בקיצור, למי שבכל אופן כבר הספיק לשווח מגן הילדים את הסיפור, בעיצומו של המשתה רוצה אחשוורוש להציג את אשתו ושתי לפני כל המוזמנים הנכבדים. היא הייתה האישה הכי יפה בעולם. היא הייתה ביתו של המלך הקודם. אחשוורוש נהיה מלך בגלל שהוא התחתן איתה. בגלל שהוא התחתן איתה. אכן הוא נהיה מלך. אבל היא הייתה למעשה המלכה ושתי. היא סרבה לבוא, אולי גם נראה למה, אחר כך היא סרבה לבוא, ואז זה משהו מאוד מאוד בוטה, הפרת פקודה של מלך, הפרת בקשה של הבעל, אבל בפרסיה לפני כל העולם, לביזיון גדול מאוד. או מחליטים לשפוט אותה, על ביזוי המלך בפרסיה, המן, הוא יוזם את זה, דנים אותה למוות, הורגים אותה. לאחר מכן מתחילים לחפש אישה חדשה למלך, באות היפהפיות שכל העולם. הוא פושל אותן אחת לאחת, זה תהליך נמשך כמה שנים, בסופו של דבר נבחרת אישה אנונימית, שלא מסכימה לגלות מאיפה היא ומה היא. היא טוענת שמצאו אותה ברחוב, היא הסופית. היא לא יודעת מי זה העם שלה, והגזע שלה כלום. והיא נבחרת, והיא נהיית מלכה. בהמשך, הסיפור של המגילה הוא 9 שנים. הוא מתחיל בשנת 3 למלכות אחשוורוש. והוא נגמר בשנה 12. הסיפור נגמר.
הוא נגמר כידוע לכולכם, שתלו את המן, ואז היום כל הילדים והוגרים שרים את המן, תלו על הסגרו. אז הסיפור נגמר. קשר של דרמות מרכזיות יותר ומרכזיות פחות. אבל כמו שטענתי מקודם, שם שמיים, שם אלוקים, לא מוזכר ולו פעם אחת, וזה הספר היחיד. ההיגיון, השכל של האדם, אמור להסיק את המסקנות שהתרחש כאן נס, אבל נס גדול שלא היה דוגמתו. בהיסטוריה היהודית עם כל הניסים. אבל זה לא נזכר. זה נשאר להבנתו של האדם. אז בואו נתחיל מהציפור הראשון שמופיע, שבשתי מסרבת לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים. כן, המלך שולח שליחים, שלחת שיזמינו אותה. כי היא עשתה במקביל בבניין סמוך, הבניין של המלכה, נשף, מסיבה, חגיגה, לכל אותן נשים נכבדות שהגיעו בכל קצווי האימפריה. המלך שולח להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות. להראות העמים והשרים את יופיה כטובת מראי. כמו שציינתי, האישה הכי יפה בעולם הייתה. ותמהן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך, אשר ביד הסריסים. למה היא סרבה? כן, הפירוש העתיק ביותר של התורה, של התנך, רשי, זה לפני 900 שנה, רבי שלמה יצחקי, שחי בגרמניה, בעיר ורמייזה, אולי אחדים מכם היו שם, עד היום עומד הבית כנסת שהוא למד שם, עד היום יש את הכיסא שהוא ישב, כיסא מאבן, עד היום. עד היום יש בצד את המקווה שהיה של רשי. עד היום יש אגדה שכשאימא של רשי הייתה בהיריון עם רשי, אביר גרמני רצה לגמוס אותה עם הסוס הענק שלו. ואז הקיר התקמת, התקמר, ואימא של רשי עמדה שם וזה הגן אליה. ועד היום מרים את הקיר הזה שם. הייתי שם לפני כמה זמן עם אשתי, ראינו את הדברים. מנת את הקיר שפו, אין את הציוד שלו. את הציוד שלו, את הקבר אין. אלאשי. כן, לא ידוע. אבל יש שם בית דברות ישן מאותה תקופה. עם המצבות. וזה אחד הפלאים. כי הנאצים עם אח שמם, עקרו את כל הבתי קברות. רק שם זה נשאר. למה? הימלר ימח שמו, אמר עוד מעט לא יהיה עם יהודי. אז בואו נשאיר שריד בהיסטוריה שבעוד 200-300 שנה ילמדו איך היה נראה בית קברות יהודי. בדיוק את בית קברות הזה ראשון. היה לו נס. טוב, היא לא רוצה לבוא. למה היא לא רוצה לבוא? אומר רשי. ואתם עין המלכה ושתי, רבותינו אמרו, לפי שפרחה בה צרעת, כדי שתתמעין. לפתע פתאום הגוף שלה נראה מגיל. צרעת זה סוג של יותר מגזם, נו. משהו מחלת אור מאוד קשה, מאוד מגילה, מאוד מכוערת. לפתע הגברת קמה בבוקר, קרפדה. מגילה. ופתאום עכשיו מזמינים אותה? לא רוצה למות. ולמה זה קרה לה? לפי שהייתה מפשטת בנות ישראל ערומות, ועושה בהן מלאכה בשבת, נגזר עליה שתתפשט ערומה בשבת. הכל הקדוש ברוך הוא עושה מידה כנגד מידה, תדעו לכם. היות שהיא הייתה כזאת רעה אכזרית, כי זה היה ביום השביעי, כאן מתואר
ביום השביעי כתוב לב המלך ביין. הדגזר עליה שבאותו יום בדיוק יקרה מה שיקרה, והיא לא תוכל לבוא. כי המלך דרש ממנה להופיע ערומה, להראות את גודל יופיה. וזה כתוב לבוא בכתר מלכות, פירושו רק עם הכתר בלבד. היא כמובן הייתה שמחה, אבל נקלעה למצב ביש, והיא לא יכולה לספר למלך ולכולם מה המצב שלה. אז היא פותחת בהתקפה חזיתית כנגד המלך. ואתם מהן? לבוא בדבר המלך בפומבי. ומה היא אמרה לו? היא אמרה לסריסים, תגידו לו, לא, ענה לו אדם לראש, או איתו נכון ליין. והיא בער משמיע כתוב לב המלך ביין. התנך, וכך כל החכמים, משתמשים בלשון מאוד עדינה. לא לשון בולגרית. אתם יודעים מה זה טוב לב המלך ביין, שיקור. הוא כבר 180 שנה, 180 יום עם הבקבוק ביד. עכשיו 7 ימים, הוא כבר שטוי, רבוי. כתוב לב המלך. איזה באדם שילך לביא את אשתו ארומה לפני כולם? שוגע גרור. ככה סיבב הקדוש. וזה ביום השביעי, כי ביום הזה היא עשתה אותו דבר לבחורות טובות יהודיות. ככה הבידה אותם. אז העונש בה בדיוק פרלל, מקביל. אז היא אמרה לו ככה, תשמע טוב. תשמעו, אני אסור עכשיו למילים. המלך שלח להביא את ושתי המלכה, ותמעד המלכה ושתי לבוא. מה קרה? המלך שלך להביא את ושתי המלכה, שם שלך זה ושתי. את מלכה בגלל שאת אשתי. שם חדש. זה הרגיז אותה. מה? אתה מלך מזכותי. עוד שנולדתי קראו לי מלכה. אני, שם שלי הפרטי זה מלכה. אחר כך קראו לי ושתי. אני בת של המלך, לא אתה. אתה מלך בזכותי. בית. אתה, מה אבא שלך היה? אבא שלך היה אחרי לאהובות של אבא שלי. איש פשוט, טפל בסוסים. אבא שלי היה שותה חבית ויסקי ולא משתתר. אתה שתית איזה כוסית כבר אתה שיקור, גם לשתות אתה לא יודע. זה הדליק אותו. זה הדליק אותו. זה אין באו להגיד לו הסריסים, כי היא אמרה, היא לא באה בשביל בן אדם כזה קורונה, מי אתה בכלל בשבילה? ואת מהן? כן, יתן פיצוץ, כבלם בעולם. בין הבעל, בין המלך לאשתו. המלך כועס, אבל מאוד מאוד. ויקצוף המלך מאוד. וחמתו בערה בו. מה זה? אומר הגאון מווילנה, מתי שבאדם מתרגש, הוא צורק, צורח, הוא יפצע לחות. הוא נרגע. שקרה כיתו. אבל השורש לא יכול לעשות את זה. הוא לא יכול להגיד לו, בוא למה אמרה עליי ככה. הוא בלה את זה. אז זה בורא לו בפנים. רמתו בערה בו. הוא לא יכול לצייר את זה החוצה. מוציא, נרגע. הלכות. מה זה? זה האמת, היא צודקת, זה האמת. ובכן, זו ההתחלה של הסיפור. זו ההתחלה של הסיפור. מה עושים? המלך לא יודע. מצד אחד, אם הוא לא יביא אותה למשפט, יגידו מסו פנים. מסו פנים. בגלל שאשתו הוא לא שופט אותה. את כולם הוא שופט, את כולם הוא תולה, את כולם הוא קולה. מצד שני, אם הוא ייתן אותה לשיפוט רגיל, מי שפוגע במלך חייב מוות. זה טרל גדול. עוד בפומבי.
וכשהוא נרגע, הוא לא רוצה להרוג אותה. הוא לא רוצה. מה הוא עושה? הוא עושה בית דין מיוחד. בבית קדם המלך היה גם שופט, כולכם זוכרים את משפט שלמה. גם דוד, כתוב, באי דוד עושה צדקה ומשפט בכל יום, המלך היה שופט. ככה בכל עמי המזרח. גם אלכסנדר, כולם היו שופטים. אבל החוק אמר בפרס, שהמלך רשאי לשפוט כל אדם אישית, ואין זכות עירור. אבל חוץ מאנשים הקרובים אליו, המשפחה, השרים, שהם איתו בקשרים אישיים, הוא נוגע בדבר. מה שקורה ביום בעל עניין. הוא מרכיב עכשיו בית משפט של הקבינט, שיבת רואה פני המלך. שיבת השרים הבכירים ביותר, הוא פונה אליהם, אתם תשפטו אותה. והם כבר הבינו את הרמז, שהם צריכים לתת לה נזיפה, הערה ביומן, אני יודע מה, אנחנו עושה שירות. יבינו מה המלך מתכוון. ואז אתם ודאי זוכרים את הקטע הזה, ויאמר ממוכן, אחד מהשרים שהוא המן, ויאמר ממוכן לפני המלך, והשרים, כלומר זימנו ישיבה של הקבינט, שיבת השרים הבכירים, לטפל בנושא של המלכה. לא על המלך לבדו אביתיו על תקשתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים, אשר בכל מדידות המלך הרש וראש. כי יצא דבר המלכה על כל אנשים, להבזות בעליהן בעיניהן, ואומרם, המלך החש מראש המעל לביא את ושתי מלכה לפניו, ולא בעד. היום הזה, תאמר נסרות פרס ומדי, ששמעו את דבר המלך, לכל צרי המלך, כדי בזהות וקצף. פה, בקיצור, הוא אומר למלך, אתה יודע מה קרה גם עכשיו? פמיניזם, עכשיו קמה תנועה פמיניסטית. כל האנשים ילמדו מהמלכה ושתי, לשים פס עלינו, על כל הגברים, כולל השרים, נגבר, עכשיו מתחיל עולם חדש, אתה מבין מה קורה מהתקדים הזה? כל השרים יחזורו לכל המדידות, כל אותם נשים תארגן למרת שכל האנשים נגד הגברים, החיים שלנו לא חיים. נאום מתבכיין. נשאלת השאלה למה? מה המטרה של אמן? אמן היה אדם מאוד פיקח, מאוד ארנוי. הוא אומר למלך ככה, אתה רוצה שאנחנו נשפוט אותו? אמן הבין את הרמז והוא ראה בעיניים של השרים שיש שיתוף פעולה בין השרים למלך, ויתנו לה ככה עוד סמלים מה שקוראים. הוא היה שונא של ושתי. הוא רצה שיחסלו אותה. אז הוא אמר למלך ככה, ככה מדביר כאן המפרש. הוא אמר ככה. למלך אסור לשפוט, נכון? כי זה אשתך. כשאתה בא לעניין, אז תדע לך שגם אנחנו פגועים. בן אדם ששונא את השני, הוא פסול להיות שופט. אם הייתם פעם, הרבה פעמים עורך הדין מבקש מהשופט תפסול את עצמך. אתה פעם הלך סכסוך איתו, או היית שותף איתו במשרד עורך הדין, או שאתה לטובתו לרעתו של הנשם. אתה צריך לפסול את עצמך. אומר אמן, כל הגברים בעולם, כולל אנחנו, שונאים אותה. נגמר לנו שלום בית, אין שלום בית. עכשיו מתחיל את זה כל אחד בבית, כיפופי ידיים. כיפופי ידיים מהאישה, מי יותר חוזק? הנה, אשתך. אנחנו חייבים עכשיו להפגין גבורה דברית.
כוח ההרתעה, איך זה? להרוג אותה. אם עכשיו יראו שאין הגברים לא מבטרים, לא נשתקים, או אפילו את המלכה אחת וראש הרג, אז זה יצליח להרגיע את ההתקוממות של האנשים. אז אנחנו כולנו פסולים להיות שופטים. אמר להם אחשוורוש, יפה, אבל גם אני פסול, מה יהיה? גם אני פסול. מציע לו אמן ככה, יצא דבר מלכות. אם אל המלך טוב, יצא דבר מלכות לפניו. ויקטם בדעתי פרס ומדי ולא יעבור. כן, הוא מציע להם דבר שעכשיו עובד כאן על סדר היום. שינוי מערכת המשפט. אמן מציע לשנות את החוקים. לשנות את החוקים. בואו נעשה עכשיו חוק שהמלך יכול לשפוט את כל אחד, כולל את אשתו, את החברים, את כולם. אין לו גבולות. ואתה תשפוט אותה בעצמך. הוא זרק לו את התיק. אתה תעלית לשפוט אותה לבד. ואז המלך במלכות. אם הוא לא ידון אותה על פי החוק למוות, תהיה התקוממות. יגידו, מה זה, משוא פנים? הוא דחף אותו לפינה. אמן דחף אותו לפינה. מלכד אותו. ומלכותה, אם תן המלך לראותה הטובה ממנה. הייתה לו בת. לאמן, והוא חשב, הוא, זה הזדמנות בשבילי. המלך יחוג את אשתו, וקח את הבת שלי, וככה. יהיה טוב לכולם. המלך היה אנוס להרוג אותה. לא הייתה לו ברירה. והייתה בדבר בידי המלך והשרים, ויעש המלך כדבר מרוחן. ואז שולחים הודעה, תקשיבו, לכל העולם. ושלח ספרים לכל מדידות המלך, אל כל מדידה ומדינה ככתבה, ולעם ועם כלשנו להיות כל איש, שריה בביתו ודבר כלשן עמו, הגבר שולט בבית. כל זה היה תרגיל של אמן. זה כתוב שחור לבן. אבל נשאלת השאלה, למה זה? למה זה? מה זה כל כך מעניין אותי? אז היה לי, אז אמן רב עם אשתי, אז אמרה לו ככה, דבר ככה, אז אמן אמר ככה, ועשו ככה, ועשו. אז כמו שאמרתי מקודם, אני שוכנע שכולכם זוכרים לפחות את הדרמה, אז אנחנו מדלגים קצת. מדלגים קצת לקטע הבא. כולכם זוכרים, אמן מתרגז, הוא היום סגן המלך, המלך חזק איתו, וכולם יש פקודה להשתחוות לאמן. חוץ מי איש אחד. איזה יהודי זקן בשם מרדכי, שמייצג את כל היהודים, תפקיד דיפלומטי לפני המלך, יושב שם ולא קם. ואלה לא לצבים. הוא מכנס את אשתו זרש וחבר יועציו, אומר, אני שולט בכל העולם, אני הסגן של אחשוורוש, אבל כשאני רואה את היהודי הזה, אני אשתגע. אני כבר בדיכאון. ואז מחליטים, אתם זוכרים, להרוג את מרדכי. אבל זה יראה נקמנות זולה. לא, לא, בואו נשדרג את זה. נוציא הוראה מהמלך להרוג את כל היהודים. הוא בא למלך עם תיק, תיק מפורסם, יש עם אחד נבזה, מנוקרח, מגיל, גנבים, מצדדים, כל התשמע את הדבר. ותשמע טוב, הגיע הזמן לעשות כאן דיזנפקציה, לחטא את השטח, נקות אותו. בקוצר זמן אני לא אקריא לכם את המקבילה שנמצאת במיינקאמפ. מיינקאמפ, האמן המודרני כתב אותו דבר. היהודים מזהמים את העולם, הגיע הזמן, קראו לזה יודנריין, בגרמנית, יודנריין,
נקי השטח מהיהודים, ניקוי, דיזפקציה. הם כמו, אני לא רוצה לגבל את השירות, כמו חרקים, כמו ג'וקים, משהו. תת גזם. מדהים. הוא הולך למלך, המלך חותב לו, נותן לו רשות, ונשלחים מכתבים, כמו שהתחלתי בדבריי, שביום אחד, יום 14 לחודש אדר, חודש 12, רביעי ל-12, יאגרו את כל היהודים ביום אחד. זה דוקומנט סודי. תני. מהשמיים גילו את זה למרדכי. מרדכי קורא לאסתר. הוא אומר לגברת, את יודעת שצריכים להשמיד את העם שלנו? איך ידבר מהמלך? שמעת מלכה. אמרת, צירה, אני קורא לא כזאת בחורה צירה, היא לא הייתה צירה. המלך כבר לא קרא לי 30 יום. אולי יש לו כבר איזה בחורה אחרת. ומי שבא למלך בלי להיקרא, שהוא מגיע לשער, הורגים אותו. יש לך הזמנה? לא, עד אשתו, אין בואי. אין לך הזמנה, הורגים אותו. איך אני אעשה את זה? אם אתה באמת רוצה שאני אעשה, המלך אומר לה דבר מאוד קשה. אם את לא תעשי את זה, מהשמיים יעשו את זה. רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. ואת ובית אביך תובדו. העם היהודי הוא העם האופטימי ביותר בעולם. האופטימי ביותר בעולם. מה לא עבר עליו כבר? מה לא עובר עליו עכשיו? הביתו מחוץ. ולמרות זאת, הם לא בדיכון, לא מיואשים, לא הם ולא מנהיגים. המנהיגים, אני מתכוון מנהיגי התורה, אני לא נכנס לפוליטיקה. כל הרבנים הגדולים שזכיתי להכיר, שנמצאים, מעולם לא ראיתי אותם עצובים. מעולם לא ראיתי אותם מודאגים. מעולם לא ראיתי אותם זמנים. ועקבתי אחרים, ביום ובלילה. בזמנים טובים ובזמנים לא טובים. נסוחי שלווה. עכשיו קרה אסון שאין דוגמתו. אמא איבדה שני ילדים, בעלה מי יודע באיזה מצב עוד מצב רחף. אנשים שבאו, שאחו לשם, אמרו לי איך זה. היא מעודדת את כולם, מפיחה רוח של אמונה, אף אחד לא רואה שם את הטרגדיה הנוראית שקרה. לאמרי הזה, זה הכוח האלוקי שלנו. ונצח ישראל לא ישקר. נצח לישראל לא ישקר. כוח של תקווה. אמן לא יכול. אם מישהו רק לא נותן לו מספיק כבוד, הכל ילך. הכל ילך. כל העולם מתנהל סביב כבוד וגאווה וכעס והיפגויות. כל העולם. קנאה ושנאה, מהרזת של יצרים, של תקפים, של רגשות. המלך נותן לו. ואז הוא קורא לי עצב ואומר, מה לעשות עם המרדכי הזה? יצא רכות עד הדר. מה אני חכה עכשיו שנה עד שישמיד את כל היהודים? הוא אומר לו, יועצב, זה רש אשתו, עבירה, אתה צודק. לך למלך, תביא אישור. כן. בגלל שיש לו מעמד דיפלומטי למרדכי, אי אפשר להרוג אותו ככה. יש לו סטטוס דיפלומטי. אתם יודעים, דיפלומטי אי אפשר להעמיד לדין. גם לא אפילו על תאונות, גם לא על עבירות תאון, לא חיסיון. גם השטח של הקונסוליה, זה שטח כזה אקסטריטוריאלי. וכאילו, הקונסוליה של אמריקה זה כאילו אמריקה. אז צריך רישיון מיוחד מהמלך. מלך עכשיו למלך, בלילה,
אגיד לו, תשמע, צריך דחוף להרוג את הבאדם הזה. אחרי שבורדכי דיבר עם אסתר, היא אמרה לו, תשמע, אם אתה תאסוף כל היהודים כאן בשושן, לא יעזון זה לעיד, אי אפשר להוסיף את כל היהודים בכל העולם. אי אפשר להודיע, לא הפלאפונים. תאסוף כאן את כולם, ותצומו רצוף 72 שעות. שלושה ימים. לילה ביום, וכל הזמן אתם מתפללים, בלי הפסק. אז ביום השלישי אני יכולה ללכת. הזכות שלכם תיתן לי את הרוח גבית. מרדכי אסף את כל היהודים, ומתחילים בצום בתפילות. אסתר הולכת למלך. בקושי בידיים יכול ללכת אחרי יום אחד של צום. יש כמו מת. ורק אם המלך מושיט את שרבית הזהב שורר, אז שומרי הסף המבטחים לא הורגים את הבן אדם. המלך מושיט לה ורחוק את השרבית רסת. הוא מופתע. מה את רוצה? מה קרה פתאום? אומרת, אני רוצה להזמין אותך ואת המן למשתה. טוב, המלך אומר, בסדר. הוא בא, הוא והמן. במשתה, אמרה לנו גברת, מה הולך במשתה, מה את רוצה? מחילה, תבוא גם מחר. מחר אני אגיד לך. ומחר בערב, באים ביחד, עוד פעם, המלך והמן, אצל המנכ״ל המשתה. בעוד שכל יהודי שושן, מאות אלפים, נמצאים בבתי הכנסת, מללים, צמים, מוחים, כשנדע להם את הגורל שצפוי להם בקרוב, כבר יצאו פקודות, יצאו הוראות, יצאו הנחיות. ואז מתאר את המגילה, באמצע המשתה ביום השני, שהוא היום השלישי. מתי זה היה? בפסח. לא בפורים. הצום התחיל בערב פסח. ודלת עזב תצעים. באותה שנה לא היה להם סדר בשושן אמירה. לא בצה, לא ברור, לא כסות, כלום. צום טוטלי. אומרת המלכה אסתר למלך. היא אומרת לו, איש צר ואויב, הוא רוצה להרוג כל העם שלי. מה? אף פעם לא שמעתי לי. זה האש, וחבר יועציו של המן, אמרו לו, מהר, מהר מאוד, עכשיו אתה לוקח עץ 50 אמה, תוקע באדמה. ואתה הולך למלך לבקר רשות לתלות את מרדכי. רשות. למה 50 אמה? למה לא 40? אתם יודעים כמה זה 50 אמה? 30 מטר. עכשיו צריכים לתקוע גם חלק באדמה שעמוד יעמוד. איפה מוצאים כזץ? רק בארמון של המן היה, שברו את כל הגג, כל הלילה עובדים, הציעו כעת, תקו. זאת. היית שומעת. למה 50? אומר הגאון מווילנה. היועצים, צוות, אמרו ככה, המן נמצא במשבר פסיכולוגי עמוק, בדיכאון, ממש. איך אנחנו ניתן לו קאמבק, שיחזור על עצמו? אפשר לקחת את השונא שלו, ומתי שהוא נמצא בזמן הכי הכי טוב שלו, הוא יראה ברחוק, הנה, השונא שלי מתנדד על העץ, תלוי שם,
להישקים אותו מזור. אז, בוא נמדוד, כאן זה החדר הסגלגל, יש ביטוי בבית הלבן, החדר הסגלגל זה החדר של הנשיא. כאן יושב עכשיו אשוורוש, המלכה אסתר, לאמן. כאן יש חלון. בוא נעשה חשבון, כמה צריך לו את העמוד גבוה שתהיה זווית ראייה. זה קורה משפט פיתגורס. אני יודע איפה עמוד התלייה, כמו אז גם היום, תולים אותם בפומבי. כאן עם אח שמו היה אחד, שתלו אותו סך הכל, אייכמן. בסדר, אף אחד לא ראה אותו, בתוך בצור, אף אחד לא ראה אותו חוץ מטליין. אצלהם, אם הם תלו את אלי כהן, השם ינקום דמו. או כל מיני אנשים, בהם צעיר, וזה השור, השור הכי יפה, שבהם תולים אנשים, בדיוק כמו הנאצים, אך שמה. אז בואו נעשה חשבון. כאן זה הארמון, זה נמצא X מרחק מכאן. אני צריך לנות עמוד גבוה, שהמיתר של המשולש, ייתן זווית ראייה. עשו חשבון, הגיעו זה חלות 50 אמה. שהגגות לא יסתירו, ואז יראו את זה על חי. לכן דקו דווקא 50 אמה. טוב. והיום השלישי של הצום, במשתה השני של אסתר, היא אומרת לו, תשמע, רוצים להרוג את העם שלי. אינו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי. אבל רוצים לחסל את כולם, כולם ג'נוסייד. ג'נוסייד. להשמין, להרוג, לעבד. מה? מי זה? איש צר ואויב, המן הרע הזה, זה האיש. בגלל שאסתר לא גילתה מההתחלה, מרדכי ציווה עליה, אל תגלי מאיפה עד שאת יהודיה. היא לא גילתה מההתחלה. אף אחד לא דמי. ואז מה? כל אחד חשב שהיא מהעם שלו. כל אחד חשב שהיא מהעם שלו. פולני חשב היא פולניה, מרוקאי שהיא מרוקאית, קורדי שהיא קורדית, רומני שהיא רומניה, כולה. אמרה, אני הבטוח הם משלנו. לכם נשתף את הפעולה. פתאום הוא קיבל את האגרוף על הפנים. האמן הזה פתאום קיבל על הפנים, נראה. ותאמר אסתר איש צר ואויב, עמד הרע הזה, ועמד נבעט מלפני המלך והמלכה. וגם המלך קיבל את שוק חייו. מה? אתה רוצה להרוג את המלכה שלי? את העם של המלכה שלי? והמלך קם בחמתו ומשתה היין על גינת הביתן לתמוס קצת אוויר. והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה. כי ראה, כי קלטה אליו הרע מאת המלך. לפי הפנים של המלך הוא הבין שעכשיו יהיה כסח גדול. משהו שיעבור את כל הגבולות. בואי תרחמי עליי, בואי, גמרנו ולבטל את העסק, בואי. בואי נעשה דיל בפרקד. ומה קרה? המלך שם מגידת המיתן אל בית משתי היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. מהתחלה, המלך כבר התחיל לחשוד, אפילו תרוסתי מזמינה כל הזמן את האמן, מה? כנראה יש ביניהם איזה משהו ביניהם. מה שקורה משולש. יש להם קשר. פתאום עכשיו מה הוא מוצא? הוא מוצא אותה שכב על המיטה עם אסתר. ויאמר המלך, גם לכבוש את המלכה עימי בבית, גם אתה בבית עושה את זה כאן? למה הוא באמת כתוב, והמן נבעט, בא מלאך, דחף אותו ככה. מלאך, מה שווה, מה, אתה לא תחיל כבר. הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו, נגמר, הפרצוף שלו, כבר אין לו פרצוף בכלל. ויאמר אחד מהמשרתים, חרבונה, אחד מן הסרצים לפני המלך, גם הנה העת אשר עשה, המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד לבית המן, גבוה 50 אמה.
הוא מראה למלך, כבוד המלך, תסתכל, אתה רואה כאן איזה עמוד שם. מה אמרה? מאיפה עמוד הזה הגיע? לא ראיתי פעם את עמוד הזה. מה זה, מאיפה? עלילה עצו את העמוד הזה. המן נתן הוראה לתלות את מרדכי שהצילו אותך ממוות, מהרעלה. ויאמר המלך, תלו עליו. תוך כמה דקות, כבר המן תלו ארץ. הבנתם, ידעתם, זכרתם. שבואו נחבר את החיובים השלילי. אז הזרם מתחיל לזרום. בואו נחבש. אם היה את החוק הישן, שהמלך רשאי לשפוט את כולם, חוץ מאלה שקרובים לו, אשתו, ידידה וממשלה, סוב יודיצה, לא יכול לשפוט. תגור. הוא לא יכול להגיד את זה. זה לא בתוקף. מה היה צריך להגיד המלך? תיקחו אותו, הוא ניסה לעשות למלכה מה שארצה, אני ראיתי את זה בעיניים, ותקחו אותו למעצר, הבוקר נוצר במעצר, תביאו משפט מיוחד מהיר. מה היה קורה בבוקר? הולכים לבגץ. אומרים, המלך לא רצה לעשות כאלה דברים, מה פתאום? קחו אותו פתאום, בלי עורך דין, תלו להתייעץ, תלו עורך דין, וזה, מנון לאון, קוסמס העניין, ויגמר. אמן, הוא חפר לעצמו את הבור. לפני 9 שנים הוא אמר, צריכים לשנות את החוק. ובוא לשנות את החוק, שהמלך יכול לשפוט את כולם, בשליפה. ככה גילו מסובב את העולם. אנחנו חושבים שמנהל את העולם, אני יודע, איזה פוטין, איזה טרמפ, איזה ביידן, איזה, אני יודע, נוכל, שאתה שמות בארץ, אני לא רוצה להזכיר. כולם, זה, זו, אתם, זה שטויות. יש לעולם במאי, רבותיי, במאי. מי שיושב בתיאטרון, חושב שזה החליט להרמיס לזה, וזאת לבכות על זה, הנה הוא קם, הוא דחף אותו, הוא הרג אותו, אז למה אתה חושב כלום? יש במאי, מתרגלים כבר 50 שנה את ההצגה הזאת. מתי? ב-8:09 הוא יבכה, ב-8:13 הוא יצחק? מה אתה מנהל? תבל, אתה מביא מה הולך. אין במאי. רבותיי, לעולם הזה גם במאי. יושב בשמיים, משחק למה, צוחק על כולם. יש לו תוכנית. וכולם פודלים על פי התוכנית יעשו. הקדוש ברוך הוא רצה להציל את עם ישראל, רצה לתת את המוכנות למצב שתלו עליו ביופי בעכשיו לעכשיו. צריכים לתת סמכויות, צריכים לתת סמכויות חדשות לאחשוורוש. מי ייתן אותם? אמן. הוא יקבל שנאה כזאת לבשתי וכל מיני סיבות. תראו, אנחנו בדרך כלל כולנו אנשים מאמינים, אני בטוח שכולם מאמינים כאן, אבל יודעים, יש אלוקים ויש גם אנשים ויש גם אירועים ויש גם ככה. אם לא, לא יפרנסה לכל הפרשנים ברדיו ובעיתונים והכל, יש פרשנינו לענייני וחוגים יודעי דבר והדנפות. לא, לא רק שאלוקים שולט בכל המעשים במחשבות, אנחנו לא אוטונומים. כדי להבין את זה, אלוקים המציא את הסייבר. בסייבר למדת אפשרו לקנת למחשב של השני, לזיל לכל. ילד בן 12 מכאן כמעט גרם למלחמת העולם, אתם יודעים? לפני שנה. הוא חדר למחשב של הפנטגון. וכמעט התחולה מלחמת העולם. חודרים. אז מה שיכול כל בן אדם פשוט וכל ילד קטן, לא יכול אלוקים? המחשבות. כתוב בתורה בספר דברים, אל תומך כוחי ועוצים ידי עשה לי את החיל הזה, כי הוא הנותן לך כוח. אומר תרגום אונקלוס, יש בתורה תרגום לרמית, הוא נותן לך בראש לקנות עסקים ולמכור. הלך פלוני קנה איזה מניה, עלתה. הלך אלמוני קנה את המניה, ירדה. טק, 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 הוא נותן לך בראש מה לקנות. תשקיע כאן, תצא שם, תמכור כאן, זהו. כולם חושבים שהעשיר הוא חכם. ככה אני תמיד חשבתי. אני בתור ילד, נער, גם אחרי זה, הייתי בטוח. כל העשירים הגדולים חכמים. ואלה אני, מה,
תמימים, דאיבים, אלה מי יודע, לא בסדר. קרה לי כמה פעמים, אני יושב באיזה אירוע, ואני רואה שני אנשים, אחד ואללה, איזה עשיר מיליארדר. אחד, סתם ככה, עורף כאן. ומתחילים לדבר על כלכלה, והעשיר לא מבין אפילו את המילים שאני מדבר. מילים מתחום הכלכלי. אבל לא עשיר, הוא אני. אומר, תהילים. עשיר ורש נפגשו, אומר תהילים, יוצר כל הראשון. הוא יצר אותו עשיר, הוא יצר אותו אני, מחר יכול את הכל לפוך. זה בלון הפארק, יש כזה גלגל, עולה, יורד, זהו. אומר ספר דברים, השם שם לך את המחשבות. אנחנו חושבים שהוא יש לו כוח על הכל, אבל המחשבה זה שטח אוטונומי. לא. אנחנו חיים היום בחברה מודרנית, המילה הכי קדושה, חופש הדיבור, חופש הפרט, חופש המחשבה, הכל דמיונות. אין לך לא חופש הדיבור. הפסוק אומר לאדם מרחה לב, ומהשם מענה לשון. גם הפעמים קברתי את עצמי, איך עשיתי מילה כזאת, זה כל כך גרם לי נזק. טוב, ולפעמים אתה שואל את עצמך, נתתי לו תשובה כזאת, הברקה, איך זה בא לי, מאיפה זה ביקר בא לי? לא חשבתי אז בכלל, שאלתי ככה, גרותי ככה, כלי. אומר הפסוק לאדם מרחה לב, מהשם מענה לשון. וגם במחשבה, אלוקים מתכנת אותך בטווח הרוך מה יהיה בעתיד. אלוקים הכניס לאמן, לחשברוש, אתה תגיד לה ככה, היא תגיד לך ככה, אתה תקנל אותה ככה, ואמן יכנס לעסק ויגיד שעכשיו רק אתה תשפוט, יביא לך סמכויות, ייתן לך סמכויות. כי שינוי חוק נחוץ, לא להירוע, לא, זה לא 9 שנים. יהיה רגע קריטי. כן אבן או לא אבן? אז יש לי חשבורות את הסמכות, תגיד לא עכשיו, נגמר סיפור, אין ערעור, אין בגץ, אין מחשבה שנייה עכשיו. וככה ניצל כל עם ישראל. ככה ניצל. ואחרי שאני קראתי את זה, התחלתי לחפש מבית בהיסטוריה. של הזמן המודרני, של העתיק, וגיליתי דברים מדהימים, מדהימים, של קורלציה בין דברים במרחק של עשרות ומאות שנים. כמו מה שקוראים פאזל, כולכם יודעים פאזל, כזאת תמונה שהייתה שלמה, וגזרו אותה לחתיכות קטנות, ומשחקים פאזל קטן לוקח עכשיו, פאזל גדול לכל גם שבוע. יש 5,000 ו-8,000 חתיכות, כמו שבוע ללמודה. זה בנה. וככה יש כאן עוד, אני לקחתי רק 2 קצוות. יש כאן עוד כאלה חוטים שבונים ביחד מעגלים ומעגלים. זה מה שעושה הפירוש. הפירוש של רבי אליעזר אשכנזי, הוא מנתח את הרובד התחתון, את התת מודע של האנשים. התת מודע הוא למעשה הדוחף העיקרי של רוב הפעולות שלנו. אנשים חושבים שאת כל תורת התת מודע המציא ברמה של הפסיכולוגיה זיגמונד פרויד. תראותי, זה לא נכון. זה מופיע בכל התלמוד, כל הספרות העתיקה שלנו, שבנויה על הבנת התת מודע של האדם. חדירה אל תוך רשות היחיד של האדם. כשברוב הפעמים בן אדם בכלל לא מודע מאיזה תקפים הוא עובד. אדם יכול לעבר לאידיאולוגיה ומולדת ומוסר ויושר, למעשה בפנים פועלים יש לו כחפים אחרים. הוא נגד זה ובעד זה ובעד האישה הזאת ונגד האישהי ונגד המפלגה הזאת, זה דחפים שאדם בכלל מודע להם. זה נקרא תורת התת מודע. היא מופיעה בתלמוד, המדרשים, בכל הספרות העתיקה שלנו בצורה ברורה. בצורה ברורה. כאן נחשף את הפרשה. אבל לא יכול לסבול שמישהו לא קם בפניו. אם זה לא היה בפני ציבור גדול, אם זה לא היה מצולם, הייתי נותן לכם שמות מהיום. כולכם הייתם מסכימים איתי
שמה שפועל זה תת מודע. מה שפועל זה תת מודע. זה דחפים של קנאה, של שנאה, שמוצגים בחוץ, וברוב המקרים האדם בעצמו לא מודע לזה, שלא תהיה טעות. אתה עומד מהצד כצופה, ואתה אומר, תשמע, מה הוא עשה לסך הכל? למה הוא ככה התחיל איתו? ועכשיו הוא אוכל את הפירות של עצמו. יחד. כל התורת המוסר היהודית, היא באה ללמד את מעמקי הנפש. מעמקי הנפש. כי את זה אף בן אדם לא יודע. כלומר, כוונתי. תורת הרפואה, וכל הפיזיקה, כימיה, מה לא. היום אומרים שדור במדע זה שנתיים. עוד מעט זה כבר ישן. עוד מעט. אנחנו לא תושבים פה אנחנו, רבותיי. אנחנו כמו בחלום. כמו בחלום. אם היו אומרים לך פעם, להרבה זמן, 30 שנה, דקה, שיתר אתם קוסה כזאת ולדבר עם מישהו בברזיל. הוא משנון. לבז מטפורדים. אתה יכול לדבר שהוא במאדים, לא במאזין. אז תבין איפה אנחנו נמצאים. זה המדע. זאת ההתקדמות מיום ליום. כי אתה רואה את הדברים, הרפואה מתקדמת בצורה מדהימה. אתה רואה, שם על השולחן, חוטה, מנתח, מיקרוסקופ, טלסקופ, בלי סוף. אבל את הנפש עוד אף אחד לא ראה. אף אחד. מה שקורה פסיכולוגיה. פסיכו זה נפש, פסיכה, ביוונית. לוגיה זה לימוד. אף אחד לא ראה אותה. נראה לכם ספר, שני פסיכולוגים גדולים, אמריקאים. קיסינג'ר עד קיסינג'ר. הם כותבים, בואו נבדוק, התחום שהכי הרבה השקיעו בו בפסיכולוגיה במאה השנה האחרונות, זה לימוד הקריאה, איך ילד עומד לקרוא. תראו לי אם התקדמנו מטר אחד. אם פעם למדו לקרוא נגיד בגיל 6, אם היום מתחילים בגיל 4. אותו דבר גיל 6, מה הרווחנו? את הנשמה רק אלוקים ראה ורואה. רק הוא עשה ויודע אותה. התורה וכל התלמוד וכל הזוהר, הם עוסקים למעשה בחשיפה של הנשמה של אדם. ספר יצרן, מה שנקרא. כמו הסודות המקצועיים בכל תוכנה ובכל מכשיר. שהיצרן יודע את זה, זה נעול, חתום. כאן אנחנו מתבוננים על היבטים ברמה מדינית, שמתחילה ברמה קטנונית. ראינו קטע קטן, מתוך ספר גדול, מתוך דרמה מאוד מאוד חשובה, מאוד מאוד מוכרת. יש גם הרצאות נוספות מתוך המגילה, גם באתר שלנו, אתם רואים, הוא מפיק את הכל, באתר שלנו ביוטיוב, ועוד כמה אתרים, מדברות את ההרצאות שעוסקות גם בנושא הזה, גם נושאים אחרים. מחר ואני דרך כלל, משאיר גם מקום לשאלות לקהל שרוצה, אז אני אעצור את ההרצאה למגילה כאן. קודם כל, אני רוצה לומר לך שהיינו פה בשיעורים, כל מיני שיעורים, וזה באמת אחד השיעורים המרתקים ששמעתי בכבודו, לא נאמר שפחו בפניו, אבל... מה אתה אומר על, דווקא לסוף הדברים שלך, על, אני שמעתי איזו טענה שהתקדמות המדע היא סוג של ממשלת למגדל בבל, סופו לקרוס. הכוונתך, לא הרדתי לקרוס. שמעתי איזושהי הרצאה של אדם שהוא לא כל כך דתי, והוא אמר שההתקדמות המהירה של המדע, שהיום דור במדע הוא שנתיים, ואתה אומר שנה אפילו, זה איזשהו מרוץ שהוא בעצם כמו מגדל בבל שהוא סופו לקרוס. שבסדר, שגם מבחינה אבולוציונית, חילונית, מדעית, אנחנו רואים כל מה שקורה על זה. זה רק אם בגבעים שאתה משייט בהם בלימוד, אתה
יכול להתחבר לזה או לא? קודם כל, הוא פשוט טועה, מגדל בבל לא קרס אף פעם. זה לא נכון, מגדל בבל לא קרס. אלוקים אמר, אני אפיץ את האנשים, המגדל נשאר. רק אני אבלבל את האנשים על ידי שנשבור את השפה. הייתה שפה אוניברסלית, אספרנטו של פעם. אז אלוקים אמר, אם לא תהיה קומוניקציה בין אנשים, שום דבר לא יקרה. בית, מה זה המגדל בבל הוא בכלל לא יודע? מגדל בבל זה לא היה איזה, מה שקוראים להם רב קומות. אז זה כמו בדובאי כזה. זאת פילוסופיה שלמה, שאמרה, אנחנו נעביר את השלטון מאלוקים לבני אדם. תראה בפירוש הרמב"ן. זה נכון לראשיו, זה נכון לראשיו לבינה המלאכותית וכל זה, גייק. תראה בפירוש הרמב"ן במקום, הוא מתייחס לדברים, והוא אומר את הדברים שאני אומר. עכשיו ככה, אני לא רואה שום, כי שבאדם מעלה תיאוריה כלשהי, עליו להביא ראיות לכאורה לטענה שלו. אני לא שומע ממך, אם יש לו איזה ראיה כלשהי, שישים אותה. אני לא רואה שום ראיה, ואני גם לא רואה שום סיבה. לא רואה שום סיבה. עד רבה, יש למדע עוד בלי סוף. בלי סוף לעבוד להתקדם. בלי סוף. אנחנו בקצה קצה. איינשטיין אמר שגדול אנשי המדע בהיסטוריה היה ניוטון, אייזק ניוטון. והוא כותב, אנחנו כמו ילדים קטנים שמשחקים לשפת האוקיינוס בצדפים, כשעולם הדעת פרוש לפנינו. תיקח רק עכשיו את המדע מהיר ולפני 10 שנה, תראה עד כמה דברים שכולם האמינו בהם, גם בתחום הפיזיקה, גם בתחום הכימיה, האמינו. ופתאום השתנה, פתאום, רק לפני זמן לא רב, אנחנו ידענו שהגוף דוחה כל חומר, ואתה יודע מה אני מתכוון. הגוף לא סובל דבר זר. אפילו מישהו שקובל השתלה, שקליה, או מוח עצם וכדומה, הוא חייב לקבל כל החיים כדור נגד חייה. נגד חייה, כי הגוף מתקומם. וכל מתכת שהיא, פתאום גילו שמתכת אחת, ולא יודעים להסביר למה, טיטניום, הגוף לא דוחה אותה. ולכן השתלים היום, בשיניים כולם טיטניום. כי הגוף לא דוחה אותה. אז אתה רוצה להגיד לי יודעים? אם אני רק אפרט לך כמה מהפכות, בכל תחום שאתה רוצה, מבוטניקה, עד אסטרונומיה. זה דברים שהאמינו בהם, דגלו בהם, כל המדע דגל. ופתאום אומרים זה בכלל לא נכון. ולכן אני חושב שהמדע מתקדם והמשך להתקדם. אבל עם הכלים שלו, רק אמרתי שהפסיכולוגיה אין לה כלים, כי היא לא רואה את הנפש. ואני אראה לך ספר של סופר אמריקאי גדול, קוראים זה פסיכולוגים על פסיכולוגים. הוא ראיין 12 גדולי הפסיכולוגים בעולם היום. מה אתם אומרים על כל האחרים? כל אחד פוסל את 11 חבריו בצורה מאוד מאוד נבזית. אחד אומר שזיגמונד פרויד גרם לפיגור הפסיכולוגיה ב-50 שנה. שכל הסיפורים שלו בכרטיסיות, כולם היו שקר ובנוף שהוא שפרק אותם. הוא היה סופר יפה, כתב ספרים יפים, וסך הכל מגיע לו פרס גטה לספרות יפה, ואת זה הוא קיבל. אני דברתי, הנפש, רק אלוקים ראה אותה ויודע אותה. לאחרי כתוב ברמב״ם, שהם גדולי הרופאים בעולם. כמו שהיא במחלות הגוף, האדם צריך ללכת לרופא, ומחלת הנפש צריך ללכת לחכמים. חכם מזה חכמי תורה. ומה זה מחלת הנפש? גם כאן פיפריקו בעברית המודרנית, מדע לא נכונה. מחלת הנפש, אומר הרמב״ם, זה קינה, שנאה, עצבות, דיכאון, עצלות. זה מחלת הנפש. היום, פתאום החליטו, מחלת נפש זה שיגעון. בית חולים חולי נפש. זה לא נכון.
יש מילים אחרות, משוגע, מטורף, השפה העברית היא ישירה מאוד, יש לה ביטויים טובים, לא צריכים להרוס אותה. חולה נפש ברם במינה באדם, זה יש לו קנאה גדולה, זה שנאה גדולה, זה רוגז גדול, זה כעס, זה בכלל הצלן, זה בכלל בעליו שקרן, מה? כל זה, אומר רם, זה נקרא מחלות נפש. הנפש האמיתית השקטה, אין שנווה כשלוות הנפש, אין שערה כשערת הנפש, אין מציאות. נודע לאנשים האלה שנסעו לשמחה, שמחה משפטית גדולה בבדמרק, ששלושה לא יגיעו, שני ילדים שהלכו לעולם אחר, ואדם שמטופל. הרצה שם צעקה וצרחה ובחייה. לאומן. הגיע הזמן שצריכים להתחיל את השבת. קם הרב ואמר בבן משפחה, רבותיי, עכשיו עוד שתי דקות זה שבת, אסור לבכות, אסור לצעוק, אסור כלום. עכשיו מתחילים לכו נרננה. ברגע אחד הכל נפסק. גמרו הבדלה של מוצא שבת, הדמעות נשתפכו בנערות על גודל הפרגדיה. תראה לי איזה תיאוריה בעולם, איזה פסיכולוג בעולם יכול לעשות כזה דבר. לשלוט בהרגשות ככה. חוץ מהתורה אף אחד לא. וזה התמור. אז למה בעצם לא קוראים לסיפור הזה נס, כמו נס חנוכה? למה זה לא נס? אני קדמתי, יש נס גלוי ונס סמוי. זה נס ונס גדול מאוד. נס, ואנחנו אומרים בתפילה על הניסים ועל הנפלאות. איפה אומרים על הניסים ונפלאות שעשית עליו עושה בזמן הזה? זכורים לזה נס. רק הקדמתי מתחנה. יש נס בומבסטי, דר, צפרדר, הכינים, פרות אבא בים, נכון? דרבה. ויש נס שרצתי מחבר את הפאזל, אתה יודע מה זה. לפני זה אני אראה לך קטע אחד מפאזל. אני אשאל אתך, זה זנף של סוס, של חמור, של פיל, לא טבעי. בוא, תחבר את הכל, אני אגיד לך שזה זנף של סוס, של פיל. מה ההסבר להתנהגות של היהודים בסוף המגילה, שהלכו להרוג את האחרים, אחר כך ביקשו עוד כמה שיכולים להרוג אותם? זה לא משהו שמאפיין יהודים בסיפורים אחרים בהיסטוריה. נכון מאוד, אתה צודק. אתה צודק. אנחנו נתחיל עכשיו ארבע פרשיות. שקלים, יש פרשה בערב פורים, נקראת שבת זכור. קוראים זכור את אשר עשה לך המלאק. נכון? זוכר? אשר ככה בדרך. יש עם שקוראים לו המלאק, שהוא באופן מתמיד רוצה להשמיד את עם ישראל. מהיום הראשון שיצא למצרים התנפל אלינו. אחר כך גולל הנאצים ממחשמם שם המלאק. אז היהודים פגעו רק במלאקים. הקם להורגך, השכם להורגו. זאת הלכה יהודית. זאת הלכה יהודית. תאמין לי. אם כאן היו לאנשים קצת שכל בפוליטיקה לכולם, ומין שמאל, תעזוב אותם. ואומרים, מי שאומר שרוצה להרוג אותו, אנחנו הורגים אותו. הכל היה אחרת. אחרי שזה איש אחד מעזה, לא חשוב השמות שלהם, ירוק 50 יהודים, יעשו לו איזה שיקול נקודתי. אנחנו מה יצא 50 לצום הכיוון. מי שאומר, זה לפי הלכה, קרה לך, הקם לא רגיחה, השכם לא רגו. אל תחכי שהוא ירוג אותך, יפצע אותך, אחרי זה אתה תלך לעשות פעולות גובלים, מה יצא? אתה אומר מראש, אתה אומר שאתה רוצה להרוג אותי, כולם יודעים, ודים, פדור בראש שלך. תאמינו לי הכל היחיד. לא היה לנו לא ערפד ולא ראיסי ולא שמייסי. נשמע לי לכם מזנבות. נשמע לי לכם הציפוריים. תלכם בקודקוד. הנאצים, הגרמנים, הם ניסו להרוג את היטלר 12 פעם. היה לו נשמה של השטן. עשיתי עכשיו הרצאה שהשטן נכנס בו. לא הצליחו 12 פעם. אבל הם ידעו, אין להם ברירה להרוג אותם, ניסו, אנשי צבא בכירים. כרגע גם כאן, היהודים רק הרגו את מי שבקש להרוג אותנו, כי הוא לא הצליח היום, אני אעשה שבוע הבא. מה אתה חושב? אנחנו נשאיר מרקש חי? אנחנו נשאיר אימון בלי נצרה? לא. אנחנו טובים, אבל לא פריירים.
כאן כל השלטון לא משנה, ולכן לא מזכיר שירות, ימין, שמאל, הכל, הם פועלים בצורה נאיבית. לכן אנחנו נראים ככה מאה שנה על ריב ערבים. תלמד מהמגילה, אחד שאומר שהוא רוצה להרוג אותך, חידד את הסכין, חידד אותה. להרוג אותו לפני שהיא תחתוך. לא אחרי זה תצא פשיטות, נקמות, היהודים לא נגעו באף אחד. זה לא נקמה, זה קורא מרתה. הרבי מצאנס, רבי יקותיאל, אלברשטאם, הוא כותב, הוא איבד באושוויץ אישה ו-11 ילדים. הוא היה בטוח שאחרי השואה, כל יהודי שירי גרמני ירוג אותו. נקמה. בפועל הוא לא שמע על יהודי אחד שירי גרמני. כי אנחנו לא רגעים בתור נקמה. אלא בקור אמצעי הרתעה. שלקם להורגיך, אשכם להורגו. וזה שקם. אותם אנשים שכבר התכוננו בכל המקומות האלה היו גסטאפו. בכל המדינות האלה היו גסטאפו, שאיתם תקשיר המען ולהם הביא הוראות ביצוע. בכל העולם יש מצב של הורגים אנשים, מגיע לו עונש מוות. רק כאן הכנסו לעצמם בראש שאם ירגו את המחבלים, את אלה שיש להם דם על הידיים ולא דם של איש אחד, של הרבה. זה נגד הביטחון? איפה נשמע דבר כזה? יש חכמים חוץ ממקים גם שבק, מוסד וכל השמות שלהם. אז כל העולם טיפשים? יש כזה צריכים להרוג אותו. משמע לתת לו פנסיה, לתת לו בית מלון 60 שנה. צריך ללמוד גם את זה. צריך לדעת, כתוב בתלמוד, כל המרחם על האכזרים, סופו מתאכזר על הרחמנים. היו הרבה מקרים שחיילי צהל ריחמו לאיזה ערבייה סקנה, ומחרי אגף של עמד אחד שחר ככה את הקצינים הכי טובים שלנו. אלה עובדות. אני לא, כולכם מכירים את זה. לא פחות ממני, הרבה יותר טוב. נו. לכן אמרתי, כאן זה היה מקודתי. אלה שרצו להרוג אותנו, היו בצורה מוצרת. זה מה שצריך לדעת באדם. אנחנו לא נחכה עד שנגיד קדיש, שיגידו עליך קדיש. קמו במבקשי נפשם, מבקשי נפשם. אומרים לו, עוד פעם אתה מדבר, הוא מארגן להרוג יהודים במחה בראשך. הוא סקוט. איך מרדכי כמנהיג של היהודים הרשה לעצמו לא להשתחוות לאמן, שהוא ידע שבגלל זה הוא כמנהיג יחיד יכל לגרום להשמדת כל העם היהודי. כן, שאלה טובה שאלת. שאלה טובה, היא נשאלה על ידי כל הפרשנים הקדמונים והמודרניים. אמן תלה לעצמו כאן פסל, הוא אמר שהוא אלוהים, הוא עבודה זרה. אם אתה רוצה לדעת, גם היטלר חשב את זה, על עצמו. ולכן הוא בנה את קנן שרים, שמעת פעם על קנן שרים? הוא רצה ליצור דת עולמית, היטלר. אמן היה באותו סטטוס, אותו מלאק. הוא צחה פסל, ומרדכי לא רצה להשתחוות לאלוהים אחרים. הוא רצה להראות לכל היהודים בעולם, הוא היה מנהיג, הוא היה סמל. רבותיי, שלושה דברים שיהרג ואל יעבור. כל התורה כולה הם אומרים לך, או שאתה אוכל חזיר או שהורגים אותך, תאכל חזיר. או שתחלל שבת או שנהרוג אותך, תחלל שבת. חוץ משלושה דברים. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אם אומרים לך, תהרוג בן אדם אחר, אם לא נהרוג אותך, שהרגו אותך, אל תהרוג בן אדם אחר. זאת הייתה עבודה זרה. אמן אמר שהוא אלוהים, שהוא עבודה זרה. כמו שפרו אמר על עצמו שהוא אלוהים. לי יורי ואני עשיתי לי. אז מרדכי רצה להפגין כלפי כל היהודים בעולם. תדעו לכם, זה קו אדום.
אין טעם בחיים אם אתה מאמין לשטויות כאלה שזה אלוהים. ההלכה מעל הכל, החוק כמו שאומרים מעל הכל. דרך כלל אלה שאומרים החוק מעל הכל, זה אלה שחושבים שהם מעל החוק. האם זה נכון, אני קראתי באיזה ספר, שגם מרדכי היהודי וגם אמן, הם היו מצביעים של המלך, כשיצאו למלחמה, אמן נכשל במשימה שהייתה לו, ומרדכי הציל אותו, נתן לו גם אוכל, לו ולחיילים שלו, וגם כלי נשק, והוא הכתים אותו על מסמך שהוא יהיה עבד שלו לעולמי עד. ולכן כשאמן נכנס כל הזמן ומרדכי לא השתחווה, כי הוא תמיד הראה לו את המסמך הזה ממול שהוא עבד שלו. אז האם זה נכון במה שאני קראתי או שזה סתם? זה כמעט נכון, 95% נכון, חוץ מהתחלה. מרדכי מעולם לא היה גנרל, הוא לא נלחם מלחמות. מרדכי היה אדם גדול בתורה ובמוסר, זה לא אנשים שהולכים להיות פייטרים. וכך גם אמן. לא, הסיפור אומר ככה, שמרדכי ואמן היו פעם בטיול במדבר. ומרדכי הכין לעצמו הרבה מים, ואמן היה שרלטן, תעת מים זה מספיק, יהיה בסדר, יסמוך עליי, אתה מכיר את זה. ואז הגיע למצב שהוא הולך למות. אז הוא ביקש למרדכי, הוא תביא לי מהמים שלך, מראים בעיות, אני מוכן למכור לך, אם אתה תחתום לי שאתה תהיה עבד שלי. איפה? אין נייר, אין בלוק בכתב, בוא אני אתן לך את הנעל שלי ותחתום. ומכאן ועלה הסיפור הוא כמו שאתה מספר. אבל הסיפור הזה לא פותר את השאלה שלך, שאמרתי שהייתה שאלה טובה, מצוינת. בגלל זה, אין למרדכי זכות לסכן לא את עם ישראל אפילו לא את חייו שלו. או? כי זאת התורה וחי בהם כתוב, ולא ישמות בהם. לכן השאלה שלך את המקום. אבל אנחנו הצגנו את זה ברמה הלכתית קונקרטית, שאסור להשתחוות לעבודה זרה אפילו מיירגו אותך אפילו ירגו את כל היהודים. כן. טוב, אני רוצה להודות למשפחה המערכת, לכל הקהל שבא. ויהיה רצון שלכולם יהיה אדר, כשנכנס אדר מרבים בשמחה, ולכולם יהיה פורים שמח באמת, ולא יערערו לנו את השמחה שלנו כל מיני רשעים ופושעים, שהשם ישמור עלינו ועל כל ישראל ונאמר אמן.